אנחנו צריכים שהציבור ידע ויהיה מודע לנושא הזה, שיהיה רוקח קליני בעצם יכול לשפר את מצב החולה. בהחלט יכול להיות מצב שמרוב הטיפולים התרופתיים, בסופו של דבר מה שמטפלים בו זה התופעת לוואי של אחד מהטיפולים האחרים. היום עם העולם של תרופות גנריות, שאותה תרופה מופיעה במספר שמות, הרבה אנשים בולעים תרופות כפולות ומכופלות, כי את זה הוא קיבל מפה, את זה הוא קיבל משם. אנשים הופכים להיות צרכני תרופות מתוך רצון לרפא את עצמם באופן הגיוני. המערכת אפילו לפעמים נותנת להם את כל מה שצריך, אבל הם מזיקים לעצמם כי אין מי שייתן להם את הדעת. אלה התרופות שאני לוקח יומיומי. יש עוד תרופות שאני לוקח לעתים. סימבקור לדם, דיזותיאזיד, שמות המציאו. הקומדין נתנו לי אחרי שהייתי בחדר מיון ובמחלקה קרדיולוגית. את המטמורפין זה היה רופא סכרת, זה רופא משפחה. כשבאתי לרופא משפחה התברר שלקחתי גם את התרופות של בית חולים וגם את התרופות שהייתי אמור להפסיק, שהרופא משפחה רשם לי קודם, וזה עשה לי סמטוחה. אני לא יודע אם ההרגשה הלא טובה שלי באותם ימים הייתה עוד המשך של הבית חולים, של הפרפרים שהיו בלב, או שזה סתם מכל התרופות האלה. המקצוע הזה של פרמקולוגיה קלינית שממנו אני בא, צמח על רגע של סגסוג של תרופות בשנות ה-60 וה-70 של האלף הקודם. זה היה מספיק אז. היום זה לא מספיק, אנחנו צריכים עזרה. מי ירוויח מזה? אחד, החולה. אז זהו, אז אתם יודעים מה התפקיד שלי כאן, אני מסתכלת על תרופות. אני מסתכלת שגם לא שכחנו איזושהי תרופה, וגם שאת מקבלת את כל מה שאת צריכה לקבל, ולא מקבלת מה שאת לא צריכה לקבל. היא מלמדת גם את הצוות הסיעודי בצורה מדהימה, היא גם מלמדת את החולים. בצורה כזאת יש הרבה יותר הענות גם ללקיחת התרופות במשך כל הזמן ולא רק בזמן האשפוז, שזה מאוד מאוד חשוב, וגם הצוות הסיעודי יודע ומבין הרבה יותר טוב איך להדריך את החולים להמשך טיפול. זה חולה צעירה בלי גורמי סיכון שמגיעה לחדר צנתור לצורך ביצוע צנתור בשל כאבים בחזה, כשברקע הרפואי נוטלת תרופות למיגרנה, ומסתבר שכל סיבת הכאבים בחזה שלה היא לא איזושהי מחלה לבבית, היא פשוט תופעת לוואי של התרופות למיגרנה שאותם היא נוטלת. אז זו דוגמה קלאסית וקטנה. מאז שקיבלנו את העזרה של הרוקחת הקלינית שצמודה אלינו, ירד לנו במידה רבה ומשמעותית אחוז הטעויות. טעויות מתוקנות לא בדיעבד, אלא תוך כדי האשפוז של החולה. ההתייעצות עם הרוקחת הקלינית היא פר חולה. אני מרגיש בעצמי שהורדתי את אחוז הטעויות שאני עושה, וכל אחד מאיתנו עושה טעויות, גם מול החולים, גם מול רופא המשפחה. העולם הולך ומתפתח לכיוון כך שיש לנו הרבה יותר אמצעים לטפל בבעיות. התוצאה היא שיש הרבה מאוד תרופות שלוקח האדם הבודד. וכשרופא אחד צריך לדעת ולהכיר את כל המגוון האדיר הזה, ויש חולה אחד שצריך להבין איך לקחת ומתי לקחת, אנחנו זקוקים לעזרה, ופה בא לעזרתנו הרוקח הקליני. כל אחד מהחולים שלנו מקבל בממוצע כ-12 תרופות ליום. אם רוקח קליני חוסך כדור אחד, תופעת לוואי אחת, ברור לכם שאיכות החיים משתפרת בצורה בלתי רגילה. זה מקצוע מדהים לאנשים צעירים, וזה מקצוע עם תרומה מדהימה לרווחת החולים. שלום בית מרקחת. רן הוא דוגמה נהדרת לרוקח קליני עם ידע רחב, עם סקרנות ויכולת כניסה לפרטים. הוא בעצם עובר על כל התיקים של החולים, וכשהוא מזהה משהו שהוא חושב שצריך לשנות, הוא מציג את זה לרופאים, וביחד הם מסכמים אם לשנות את מדיניות הטיפול ואם לאו. זה מחמם את הלב לדעת שעשית משהו, או שינוי אפילו קטן באיכות החיים שלהם, או מנעת איזושהי תופעת לוואי אצלהם, או אינטראקציה, או משהו שבר מניעה. לפני כ3 שנים התחלנו בתוכנית הפאונדי, שהיא תוכנית של אחרי לימודי בוגר ברוקחות, עם התמחות ברוקחות קלינית, דומה לתוכניות הקיימות בארצות הברית, שהיא המולדת של הרוקחות הקלינית, אבל יש צורך ב3 שנים אינטנסיביות
של התנסות בלימודים עצמם, בחשיפה לחולה, למחלות, לטיפול התרופתי בכל מחלה. וזה ניתן בתוכנית 3 השנים של ה-PharmD, שאליה נבחרים תלמידים מצטיינים שסיימו את תלמידי הבוגר בהצטיינות. אנחנו לוקחים אנשים עם הרבה מאוד ידע ומוטיבציה, והופכים אותם לידענים גדולים של טיפול בתרופות. בעצם אנחנו הופכים אותם לאומנות, לאומנים. הם אומנים בטיפול בתרופות. מנהל המחלקה או סגנו פוגש אותי ואומר לי, אני רוצה אותך בביקור, כי הוא מרגיש שזה המקום של הרוקח הקליני, כי שמה אני עוד יכולה למנוע את הטעות או את האי-התאמה עוד לפני שההוראה נרשמה, כך שזה יהיה אופטימלי ומספק ואידיאלי עבור אותו מטופל. הייתה לי מטופלת בת 83 שאושפזה בפנימית. היא הייתה על טיפול בנוגדי קרישה שלא הצליחו לאזן אותה עם התרופה. המודעות לא הייתה מספקת, אף אחד לא הסביר לה על התרופה. בסך הכל בת 83, זה באמת קשה ולא נוח. הצעתי לה חלופה טיפולית שקל יותר לנטר אותה, וחזרתי באותו יום הביתה מרוצה שעשיתי את השליחות שלי, שלשמה אני למדתי רוקחות קלינית. יש לרוקח הקליני תפקיד כל כך חשוב, היכולת לעשות אינטגרציה בין כל האסכולות האלה ולראות את הבעיות שקשורות בטיפול התרופתי. אני לא חושב שיש כרגע איש מקצוע שמתאים יותר מהרוקח הקליני. רוקח קליני שעובד איתנו במשותף זה פשוט ברכה ונכס. אז דוגמה לאחד מהפרויקטים שעשינו בתחום של איזון מטופלים היה פנייה לאוכלוסייה של מטופלים בנוגדי קרישה, בקומדין. וורפרין, תרופה שחשוב מאוד לשמור על האיזון שלה בטווח תרפויטי מאוד מוגדר, מאחר ואנחנו יודעים שחריגה מהטווח הזה, אם למעלה או למטה, יכולה לסכן את חיי המטופל. מדובר בחולים כרוניים שטופלו לאורך שנים בתרופה ולא היו מאוזנים על הטיפול בה, והצלחנו לשפר את האיזון שלהם. המפגש בין הרופא לבין הרוקח הקליני מלמד את הרופא להדליק דגל אדום בחולה הבא שהוא יראה מולו, ואז גם אותו הוא יפנה, ולאט לאט נכבוש את ההר הזה. ניתן להגיע לתוצאות מדהימות, הן מבחינת הבטיחות ואיכות הטיפול בחולה, הן מבחינת ההגנה על הרופא מבחינת טעויות, והן מבחינת חיסכון כלכלי. הייתה פנייה להכניס את הנושא לסל התרופות, זאת אומרת, אדם שמקבל הרבה תרופות, מעל 5-6 תרופות באופן כרוני, פעם בחצי שנה או באיזו תקופה שהיא, רוקח קליני יעבור על התיק שלו, זה הגיע לסל התרופות כבקשה אבל נדחה. לשמחתנו, בדוח האחרון של מבקר המדינה, דוח 2011, הוא התייחס לנושא, שם הוא התייחס לנושא של קשישים, כי אכן קשישים מהווים פלח נכבד באוכלוסייה, פלח שמקבל הרבה תרופות. אין לי שום ספק שאם יהיה לחץ, זה בסופו של דבר יתקבל, וזה צורך עצום. אתה אומר לי שיש דבר כזה, רוקח קליני שיעזור לי לסדר את זה? לא שמעתי על דבר כזה, במרפאה שלנו אין דבר כזה, ואני לא יודע איך הולכים. הלוואי והיה לי מישהו שיושב איתי פעם במשך רבע שעה, עושה לי טבלה, מסביר לי כל דבר למה זה, מתי לקחת את זה, ומראה לי איך לסדר את זה בתוך הקופסאות, אבל זה נראה לי חזון אחרית הימים. נפלה בחלקנו הזכות להיות שותפים למהפכה. זו מהפכה בהתגלמותה. צעירים, מוכשרים, שהם לא רק חוקרים קליניים, הם הולכים להיות בעלי תואר PharmD, דוקטור ברוקחות קלינית. מי אלה האנשים האלה? הם הולכים להיות מנהיגים בתחום שלהם, ובכל אחת מהפינות שבהם הנחתו בסופו של דבר, אם זה בקופת החולים, אם זה בבית החולים, אם זה במחלקה א' או ב', הם הולכים להיות חלק נכבד מאוד במרקם הזה, שהתפקיד שלו בסופו של דבר זה להגדיל את היעילות ואת הבטיחות של הטיפול התרופתי בחולה.